נגיד דוגמה כזה. טוב, אז זה התרגיל. מה יש לנו כאן? יש לנו כאן ריש, קשיחה, צורת ריש כזאת קשיחה, חלק אנכי וחלק אופקי, שמסתובבת סביב ציר אנכי. בואו נקרא לציר הזה, רגע בואו נראה איך שנקרא לו, לפי שאני רוצה שנקרא לו. בואו נקרא לו ציר Y קטן. אז מסתובבת סביב ציר Y קטן במהירות זוויתית אומגה 1 ותאוצה זוויתית אומגה 1 נקודה. כאן יש דיסקה בעלת מסה, כן, אני מתייחס למוט האופקי הזה כמוט חסר מסה. כאן יש דיסקה שסובבת יחסית לריש במהירות זוויתית אומגה 2 1 ותאוצה זוויתית אומגה 2 1 נקודה x תג y תג z תג. כלומר זה התאוצה של זה יחסית לזה. מה שצריך לעשות זה למצוא את הריאקציות בנקודה B. כלומר, איזה כוחות ומומנטים, נקודה B זה ריתום, נכון? מסכימים? מכיוון שזה ריתום, יש שלוש ריאקציות של כוחות ושלוש ריאקציות של מומנטים שפועל על המוט הזה בנקודה B. כלומר, שהמוט האנכי מפעיל על המוט האופקי בנקודה B. אז צריך למצוא את הריאקציות הללו. ברור? השאלה הזאת מדגימה לנו את העובדה שאנחנו בעצם לא ממש פותרים בעיה של דינמיקה, כלומר, התנועה פה נתונה לנו ולא הכוחות. אז אם התנועה נתונה, הרבה יותר פשוט למצוא את הכוחות, מה שאם נתונים הכוחות, וצריך לחשב את התנועה. אז צריך לכתוב משוואות דיפרנציאליות, פה לא צריך לכתוב שום משוואה דיפרנציאלית,
פשוט צריך להשתמש במשוואות התנועה ולקבל את, את הריאקציות האלה. כאשר משוואות התנועה זה משוואת התנע הזוויתי ומשוואת התנע הקווי, שהם פה הדבר הבסיסי שמשתמשים בו, כלומר, סכום הכוחות החיצוניים שווה למסה כפול תאוצת מרכז המסה, כן, חיצוניים, וסכום המומנטים של הכוחות החיצוניים שווה ל-H נקודה, עוד פעם, חיצוניים. אני רוצה להזכיר לכם שאת זה אני יכול לעשות תוך יחסית לנקודה קבועה, או יחסית נקודה נייחת בגוף, או יחסית למרכז המסה. בסדר? אנחנו נתחיל בחלק המעניין יותר, אחר כך גם נעשה את החלק היותר פשוט, וזה הנושא של המומנטים. כלומר, המשוואה השנייה, משוואת התנע הזוויתי, נתחיל איתה, כי זה באמת החלק הרציני. הגוף שאנחנו דנים בו זה כמובן מה? הדיסקה. אנחנו דנים בדיסקה, זה הגוף הקשיח שבו אנחנו דנים. אז כאשר אני ניגש לכתוב את משוואת התנע הזוויתי עבור הדיסקה, השאלה הראשונה שעולה, איפה יחסית לאיזה נקודה לכתוב אותה? האם לכתוב אותה יחסית למרכז המסה, או לכתוב אותה יחסית לאיזושהי נקודה נייחת במערכת הגוף. אז לכתוב אותה יחסית למרכז המסה זה לא נראה כל כך מסובך. גם מומנט האינרציה הוא פשוט יחסית למרכז המסה, זה מומנט האינרציה של דיסקה. ויחסית זה לא סיפור גדול, רק מה שקצת מטריד זה ש... כאשר אני אעשה מומנטים יחסית למרכז המסה, בקטע של הסטטיקה אני מדבר עכשיו, בהקשר של הסטטיקה, אז למומנטים הריאקציות בנקודה הזאת של הכוחות, ייתנו לי מומנטים סביב הנקודה הזאת. בעוד שאם אני אעשה למשל יחסית לנקודה הזאת את המומנטים, אז רק בנקודה הזאת לא ייתנו לי מומנטים, נכון? כמו שאתם מכירים מסטטיקה אלמנטרית. אז אפשר לעשות את זה, חוץ מהעניין הזה שאני הזכרתי עכשיו, אין שום בעיה. כלומר, סתם צריך לזכור שכאשר אתה עושה מומנטים סביב הנקודה הזאת, צריך לקחת בחשבון גם את המומנטים הטהורים שפועלים פה בריתום, וגם את המומנטים של הכוחות, כלומר הכוחות כפול המרחקים כמו שצריך. אז זה לא בעיה, אנחנו יכולים לעשות את זה ככה, אבל בואו לא נעשה את זה ככה, בסדר? אז בואו, אם אני רואה נקודה שהיא גם נייחת בגוף והיא גם עוזרת לי, איזה נקודה זאת? B. מקווה שאתם רואים שהנקודה B היא נייחת במערכת הגוף. כן, אם אני מרחיב את הגוף באופן דמיוני למלא את כל המרחב, ומספיק שימלא עד לכאן, אז ברור שהציר הזה, הציר הזה של הגוף, כל אותו חלק מהגוף, שנמצא על ה... שמחובר באופן, סליחה, אותו חלק מהגוף שנמצא כאן, אז למעשה עושה רק את הסיבוב של אומגה 1, וכן הנקודה הזאת היא נייחת במערכת הגוף. אפשר לראות את זה אחרת, תחשבו שהמנוע הזה שנמצא כאן, אשר גורם לאומגה נקודה 2-1 הזה, במקום להימצא כאן, הוא היה נמצא כאן, והציר הזה בעצם מסתובב ביחד עם הדיסקה, והוא חסר מסה, אז למעשה הציר הזה הופך להיות חלק מהדיסקה, ואז הנקודה הזאת ברור שהיא נייחת. בסדר? אז הנקודה B במערכת הגוף היא נייחת, ולכן נבחר אותה לראשית מערכת הגוף A, ונעשה מומנטים סביבה. מומנטים הכוונה משוואת תנע זוויתי, כן? מה שזה אומר, יש את המומנט אינרציה של הדיסקה הזאת, אני צריך לכתוב יחסית לנקודה B. בסדר? אז B הזאת בעצם היא שווה ל-A, כי A אצלי זה השם של נקודת ראשית מערכת הגוף, וגם זה ראשית מערכת הצירים, אז זה גם שווה ל-O, את הנקודה.
זהו. אז עכשיו אנחנו צריכים לבחור מערכת צירים שצמודה לגוף, כן? אנחנו לא עושים פה סיפור גדול. מערכת צירים שצמודה לגוף, ראשיתה בנקודה B. אז בואו נבחר מערכת כזאת. הנה מערכת, נקרא לציר הזה ציר X שצמוד לגוף. זה יהיה ציר Y שצמוד לגוף. וזה הציר Z שצמוד לגוף. כמובן שהציר Y שצמוד לגוף הוא אנכי רק הרגע, נכון? כי בעוד רגע הגוף מסתובב, הדיסקה מסתובבת, ואז הציר Y הוא כבר לא אנכי, והציר Z הוא כבר לא אופקי, וכן הלאה. בסדר? אז זהו, אז בחרנו מערכת צירים. זה שלב חשוב. ועכשיו הדבר הראשון שהייתי רוצה לעשות, עוד פעם, הסדר לא כל כך קריטי, רק לא בטוח שאני מסתדר עם זה, זה למצוא את I יחסית למערכת הזאת. ה-I של הדיסקה. אז כמו שאתם, אני רוצה להזכיר לכם דברים שאתם, מקווה שאתם זוכרים, אז תזכורת, ואם לא אז תזכרו, שאם יש לנו דיסקה, ויש ציר שניצב לה, נגיד ציר X, כמו כאן, ויש לנו את ציר Y וציר Z, אז IXX של דיסקה, יחסית לזה, הציר X זה חצי M, 4 ריבוע. וזה נגיד Y ו-Z, אז I, Y, Y, ששווה ל-I, Z, Z, שווה לרבע M, 4 ריבוע. אז זה I של דיסקה. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם, אמרנו שאנחנו צריכים לעשות שטיינר, נכון? כנראה צריך לעשות שטיינר. אז מה אומר לנו משפט שטיינר? רק אני אזכיר לעצמנו עוד פעם. שטיינר אומר ש-I XX שווה ל-I CXX פלוס המסה כפול YC בריבוע פלוס ZC בריבוע, ו-I XY שווה ל-I CXY פלוס, מינוס, סליחה, המסה כפול XC כפול YC. וכן הלאה, אני מניח שאתם תדעו להשלים את האחרים. אז בואו נתחיל. IXX. אני צריך סביב IXX. IXX. אז אני צריך לקחת את ה-IXX יחסית למרכז המסה, שזה חצי M, 4 ריבוע. והאם אני צריך לעשות תיקון לפי שטיינר? לא, נכון? כי אתם רואים ש-YC ו-ZC שווים ל-0, נכון? תכלס, הציר מסתובב סביב, הציר X עובר דרך מרכז המסה, נכון? הציר X עובר דרך מרכז המסה, ה-YC וה-ZC, שזה הקורדינטות של מרכז המסה, נכון? הקורדינטות של מרכז המסה הם 0, הקורדינטות Y ו-Z. אז זה ה-XX. מה קורה לגבי IYY? אז IYY זה קודם כל סביב מרכז המסה, זה רבע M, 4 ריבוע, פלוס המסה, כפול מה? L בריבוע. כן, המרחק מציר Y בריבוע. וזה גם, אומרים לי החבר'ה, שווה ל-IZZ, אז נכתוב פה, זה שווה גם ל-IYY, וגמרנו, לא נעתיק אותו. מה לגבי IXY? 0. למה הוא 0? יש מישורי סימטריה, יש לי שני מישורי סימטריה, נכון, אין לי שום בעיה כאן, גם XZ זה מישור סימטריה, וגם YZ זה מישור סימטריה. סליחה, גם XZ וגם XY, נכון? YZ הוא לא מישור סימטריה כמובן, אז רק XY ו-XZ הם מישורי סימטריה, ולכן IXY, כל אלה שווים ל-0, IXY, IXY,
x, z, נכתוב פה שווה i, y, z. כלומר, מטריצת האינרציה שלי, אני עכשיו יכול לכתוב בצורה מסודרת, להיות ככה. IXX, אמרנו שזה חצי MR בריבוע. IYY, זה רבע MR בריבוע פלוס ML בריבוע. IZZ זה אותו דבר, רבע M, 4 ריבוע פלוס M, L בריבוע, פה הכל אפסים, ומצאנו את I. יפה, אז כבר ירדה לי אבן אחת מהלב. עכשיו אני צריך לחשב, אני מזכיר לכם, ש-H נקודה, ואני אוסיף את זה כאן, H נקודה, מה זה אמרנו? שזה I פועל על אומגה נקודה, פלוס אומגה קרוס H, נכון? זאת הנוסחה של, נגיד פה אפשר אולי לכתוב C גם, ופה C אולי, אבל לא חשוב עכשיו. כן, זה H נקודה XYZ, וזה אומגה קרוס H, זה נובע מהנוסחה שנגזרת במערכת מסתובבת. בסדר? זה הנגזרת של H במערכת מסתובבת. אז אפשר כבר לחשב את H, אם אני אדע בעצם את אומגה, סליחה. בואו נחשב את אומגה. אז מה אני זוכר? אני עוד זוכר שאם יש לי שני גופים שאחד מסתובב יחסית לשני, אז אני יודע שאומגה 2 שווה לאומגה 1 פלוס, זה פה הנקודה הזאת, לא במקום טובה, פלוס אומגה 2.1 ואומגה 2 נקודה שווה לאומגה 1 נקודה פלוס אומגה 2.1 נקודה x tag, y tag, z tag פלוס אומגה 1 קוס אומגה 2.1. בנוסחה הזאת אנחנו מספשים מתי? כאשר יש לנו גוף קשיח 1 שסובב במהירות אומגה 1 ויחסית אליו יש לנו גוף קשיח שני שסובב במהירות אומגה 2.1, נכון? ו-X tag, Y tag, Z tag, זאת המערכת הצירים שצמודה למערכת, לגוף מספר, לא, 1. אז תזכרו, X, Y, Z, צמודה לגוף 2, ו-X tag, Y tag, Z tag, צמודה לגוף 1. בסדר? תזכרו את העניין הזה, זה, כלומר, בלי זה אי אפשר לעבוד. אז ככה, במקרה שלנו, נתחיל לאט לאט. אומגה 1, מה זה אומגה 1 במקרה שלנו? זה אומגה 1 באיזה כיוון? J. שימו לב שלא אכפת לי ש-J עוד רגע ישתנה, זה ייכנס לי אולי באומגה, בחישובים של אומגה נקודה, זה איכשהו נכנס לי, אבל עקרונית, אני מחשב את הכל רגעית, ואין לי בעיה בסיטואציה הנוכחית, לכתוב שאומגה 1, וקטור, בואו נרשום את זה שמה, אומגה 1 וקטור שווה לגודל אומגה 1 בכיוון J גדול. אומגה 2 1 שווה לאומגה 2 1 בכיוון מה? I גדול. אומגה 2 1 בכיוון I גדול. כלומר, אני יכול לכתוב ישר שאומגה וקטור שווה לאומגה 1, לא משנה, הסדר קצת מבולבל, ועוד אומגה 2 1 I. אומגה 2 או אומגה? בואו נכתוב אומגה. האומגה של המוט, של הדיסקה. אוקיי? אז עכשיו אנחנו רוצים לחשב את אומגה נקודה. אז מה אני יודע על אומגה 1 נקודה?
שווה לאומגה 1 נקודה באיזה כיוון? J. איך אני יודע שאומגה 1 נקודה הוא באותו כיוון, הוא בכיוון אנכי? יש לי רק שינוי בגודל ולא בכיוון, נכון? אז הנוסחה הזאת בעצם נכונה, האם הנוסחה הזאת נכונה תמיד או נכונה רגעית? אני אתקיל אתכם קצת. זאת אמרנו נכונה רק רגעית, אבל אם הייתי כותב שאומגה 1, שזה גם שווה לאומגה 1 בכיוון J, זה היה נכון? תמיד, נכון? זה היה נכון תמיד. אז אם אני גוזר את זה, אז את זה אני לא צריך לגזור, כי זה קבוע ה-J הזה, נכון? אז גם אומגה 1 נקודה הוא בכיוון J. בסדר? אז זה אנחנו סגורים. עכשיו, זה גם כן כמובן רגעית, יפה. זה גם כן רגעית, כי עוד פעם גם כן ה-J הזה יצא לי מהאנך. יפה. עכשיו, בעצם לא ציירתי את המערכת X tag, Y tag, Z tag. אז מה צריכה להיות המערכת X tag, Y tag, Z tag? למה היא צריכה להיות צמודה? לא, לרייש, נכון? אמרנו, רשום שם, תזכרו. X, Y, Z צמוד לגוף מספר 2, נכון? אז זה מבחינתנו X, Y, Z, נכון? ואילו X tag, Y tag, Z tag צמוד לגוף מספר 1 שסובב באומגה 1. האם, מישהו רוצה שאני אחזור על זה, האם משהו פה לא ברור, כי פה שמעתי קולות ככה טועים, אז אני מקווה שזה, אנחנו צריכים עכשיו לבחור מערכת X tag. Y tag, Z tag, שצמודה לגוף מספר 1. אבל הנה רשום פה, אתם רואים, רשום את הדבר הזה פה, באופן עקרוני זה המוסכמה שלנו. כלומר, למשל, האם נכון לי לכתוב שאומגה 1 שווה לאומגה 1 J tag? האם זה נכון תמיד או נכון רגעית? זה גם כן נכון? תמיד, נכון? זה נכון תמיד, זה. אומגה 1 שווה לאומגה 1 J-Tag, נכון תמיד. יפה, אז עכשיו בואו ניגש לאומגה 2-1. אנחנו כתבנו שאומגה 2-1 שווה לאומגה 2-1 בכיוון I. האם זה נכון תמיד? זה ציר הסיבוב, שימו לב, בסדר? זה נכון תמיד. האם זה גם שווה לאומגה 2-1 בכיוון I-Tag? רגעית? תמיד, תשימו לב ש-I ו-I-Tag הם מתלכדים כל הזמן. נכון? I ו-I-Tag מתלכדים כל הזמן. לכן אני כמובן גם יכול לגזור את הביטויים האלה ולקבל שאומגה 2-1, X-Tag, Y-Tag, Z-Tag, נקודה. X-Tag, Y-Tag, Z-Tag, זה פשוט אותו אומגה 2-1 נקודה X-Tag, Y-Tag, Z-Tag שנתון לי, כפול I או I-Tag, זה לא משנה אמרנו, זה אותו דבר. כן. כן. מכיוון ש-J צמוד לדיסקה, התנועה הזאת של הדיסקה, אומגה 2-1, גורמת לכך ש-J הוא עכשיו אנכי, אבל עוד מעט רגע הוא לא יהיה אנכי. ואילו J tag, שהוא צמוד רק לרייש, תמיד מצביע כלפי מעלה. מה? לא מושפע, הוא צמוד רק לרייש. תזכרו, תמיד יש לנו את גוף מספר 1, שנה יחסית לעולם, וגוף מספר 2, שנה יחסית לגוף מספר 1. לפעמים גם יש לנו גוף 3 יחסית לגוף 2, אבל אם הבנתם את זה פעמיים, אז כבר תבינו באינדוקציה, תדעו לעשות הכל. כן. זה? נתון. נתון. הדבר הזה בא לצייר מנוע, ואומר שהמנוע הזה עכשיו גורם לכך שזה מאיץ יחסית לזה. בסדר? מאיץ, מה זה מאיץ? זה יחסית לזה מאיץ. שים לב שיש לך, גם אם הגודל הזה, שים לב, זה אומר שהגודל של הדבר הזה משתנה. הגודל של הדבר הזה משתנה. אפילו אם הגודל לא היה משתנה, הייתה לנו תאוצה זוויתית. הייתה לנו תאוצה זוויתית. מאיפה הייתה לנו תאוצה זוויתית? אתה רואה מהנוסחה. גם אם זה שווה לאפס וזה שווה לאפס, עדיין הדבר הזה קיים. ולמה זה קיים?
כי אומגה הוא הסכום שלהם, הוא וקטור אומגה, הוא סכום של שני וקטורים, הוא תמיד נמצא במישור של הרייש, אבל הרייש הזה מסתובב. אז האומגה עושה לך מין דבר כזה. בסדר? האומגה משתנה מרגע לרגע, אפילו אם לא בגודלו, אז בכיוונו. זאת הנקודה. אחר כך נראה מה קורה, נציב, גם נראה את המקרים שבהם אומגה הנקודות שווים לאפס. אז ככה, אז אני יודע את אומגה, כן, עכשיו אני, אז יש לי את אומגה, איפה אומגה? הנה, יש לי את אומגה כאן. ועכשיו אני יכול לכתוב את אומגה נקודה. אז אומגה נקודה, אומגה 2 נקודה, שווה. אומגה 1 נקודה, כתבנו שזה המספר אומגה 1 נקודה שנתון לנו בכיוון J. ועוד, אומגה 2 1 נקודה, X tag, Y tag, Z tag, זה המספר שנתון לנו, אומגה 2 1, X tag, Y tag, Z tag, שנתון לנו בכיוון I. אבל עכשיו צריך להוסיף את האיבר הזה, שזה אומגה 1 וקטור, ועוד, אומגה 1 J, קרוס, אומגה 2 1, זה אומגה 2 1 בכיוון I. את מי? זה? מפני שכתבנו כבר שאומגה 2 1 הוא תמיד בכיוון I ו-I tag, תמיד. אז מה זה הנגזרת? מה זה אומגה 2 1 X tag Y tag Z tag? תגזור את זה, תשאיר את זה קבוע. בסדר? טוב. כן, עכשיו צריך לעשות את המכפלה הזאת. J cos I זה מינוס K. בקיצור, קיבלנו שאומגה נקודה שווה לאומגה 2 1 נקודה X tag, Y tag, Z tag, I, פלוס אומגה 1 נקודה J, מינוס אומגה 1, אומגה 2 1, K. אז הנה יש לנו את אומגה נקודה. אתם רואים למה אני מכין את זה? כי זה הדברים בדיוק שאני צריך להכין בשביל זה, נכון? אומגה ואומגה נקודה. זהו. אז כל מה שנשאר לי זה לחשב את H. H. הוקטור H שווה למטריצה I שיש לי אותה, כפול הוקטור אומגה, נכון? ואז בעצם יש לי את הכל, נכון? זה וזה, יש לי את אומגה נקודה, יש לי את I. האם ברור לכולם שבעצם פתרנו את החלק הזה ואני יודע את סכום ואני יודע את H נקודה? אז אני לא אעשה את החישוב הזה, כי זה סתם, לא יודע אפילו שרשום לי את זה, בואו נראה. רשום פה. יוצא הדבר הבא. יוצא ש... H נקודה שווה, נכתוב ככה, HX נקודה, נכתוב את זה בצורה כזאת, HX נקודה שווה חצי M, 4 ריבוע, אומגה 2 1 נקודה X tag, Y tag, Z tag. HY נקודה שווה לרבע M, 4 ריבוע, פלוס M, L בריבוע, אומגה 1 נקודה, H, Z נקודה, שווה מינוס חצי M, 4 ריבוע, אומגה 1, אומגה 2, 1. יופי, אז חישבנו את הגף ימין, נכון ימין, כן, של משוואת אתנה הזוויתי. אני אומר מה צריך לעשות סטטיקה, נכון, אבל לפני זה אני צריך לחשב עוד תאוצת מרכז המסה. אז חישוב תאוצת מרכז המסה. אז הוא נע בתנועה מעגלית, אבל בקצב
לא קבוע, כי יש לנו פה אומגה 1 נקודה, נכון? אז אני אכתוב את הנוסחה, ואחר כך אני אכתוב בעל פה מה זה יוצא לצאת לפי האינטואיציה שלנו, בסדר? האינטואיציה שכבר קצת יש לנו. אז לפי הנוסחה, אם אני עובד, קודם כל להתחיל מהנקודה הבסיסית. הנקודה C, מרכז המסה, כחלק מאיזה מערכת או מאיזה גוף אני רוצה להסתכל עליה. גוף 2, שזה התסקה. יש מישהו שחושב אחרת? מסבך אותי, נכון? לדעתי זה מסבך. אם אתם מסכימים שהנקודה C גם קבועה במערכת הרייש, אז למה אני צריך להתעסק עם הגוף מספר 2, נכון? אני מתייחס לנקודה C כנקודה קבועה במערכת מספר 1. לא אכפת לי מהאומגה 2, נכון? לא משנה את המהירות של נקודה C. אז מרכז המסה הוא נקודה קבועה במערכת X tag, Y tag, Z tag. לכן R נקודותיים או RC נקודותיים שווה RA נקודותיים, אני סתם כותב את המשוואה עכשיו, פלוס R נקודותיים X, Y, Z, פלוס אומגה קרוס, אומגה קרוס R. איזה אומגה? אחד, נכון? ועוד אומגה 1 נקודה קרוס R, פלוס 2 אומגה קרוס R נקודה X, Y, Z. זה תמיד נכון. מה אני יודע, מה אני מאפס פה ישר? R A נקודותיים נופל כי הנקודה A נקודה נייחת. מה זה? גם כן אתה אומר שאני מאפס. למה? כי זה חלקיק ששייך לגוף הקשיח, נכון? הנקודה C היא נקודה קבועה, מה שכתוב כאן בדיוק. לכן זה נופל, ומה עוד הזיפול לי? האחרון, תוצאת קוריוליס. אז מה נשאר לי? נשאר לי שני הדברים האלה שאני יודע אותם, נכון? מה זה R אגב? R שווה ל-L בכיוון I. אז זהו, אני בעצם יודע את הכל כאן, ו-RC נקודותיים, אם אני רוצה להשתמש כבר בקצת אינטואיציה שיש לי, אז יש לו תאוצה בכיוון הרדיאלי, נכון? אומגה בריבוע כפול L, או אומגה בריבוע R, בכיוון מינוס I, אז זה מינוס אומגה 1 בריבוע L בכיוון I, ויש לו תאוצה היקפית כתוצאה מאומגה 1 נקודה, נכון? אז זה אומגה 1 נקודה כפול L בכיוון מינוס K. אז זה מינוס אומגה 1 נקודה כפול L בכיוון K. אז זה RC נקודותיים. תאוצת מרכז המסה. כן. מי אמר לך שלא עשיתי? מי אמר לך שלא עשיתי? אמרתי שאני, את כל הגדלים שעשיתי כאן, אני מציב לפה, יותר מזה, כדי להיות ברור שאתם מבינים, גם כתבתי למה שווה H, כתבתי H שווה ל-I על אומגה, רק לא חשבתי את זה. ואחר כך אתה מחשב את זה, איפה מי שאל אותי? אז אני מחשב את זה, ואני עושה את אומגה קרוס H, אני מחשב, כן. אני כותב H נקודה, זה הגיע מ-I. פועל על אומגה נקודה, פלוס אומגה קרוס H. יכול להיות שטעיתי בחישובים? יכול להיות שלא. בסדר? אז איך אחרת לא, מה חייב הייתי לעשות. זהו. אז שימו לב שלמעשה אנחנו עכשיו במצב הטוב, שבו אנחנו, כל החלקים שקשורים בדינמיקה, אנחנו כבר סגרנו עניין. כל הדברים שקשורים בדינמיקה אנחנו פתרנו, ואז מה נשאר לנו? נשאר לנו האגפי שמאל, שזה הסטטיקה. אז קודם כל מה צריך לעשות? צריך לעשות דיאגרמת גוף חופשי. צריך לעשות דיאגרמת גוף חופשי.
אז יש לנו כאן את הדיסקה, נגיד, עמוד שיוצא ממנה. אז אמרנו, יש לנו ככה. יש לנו כאן, זה היה ציר X גדול, נכון? זה היה ציר Y גדול, וזה היה ציר Z גדול. אז כאן פועל לי, נגיד, BY, כאן פועל לי BX, כאן פועל BZ. ניקח צבע שני, לעשות את המומנטים. אז כאן יהיה לי MX, יהיה לי כאן MY, וכאן יהיה לי MZ. אפשר לכתוב MBX, MBY ו-MBZ, אם אתם רוצים להיות עוד יותר קפדנים. בסדר, לא כתבתי. בסדר? הכוונה היא שמדובר פה על המומנט בריאקציה. מדובר על המומנט בריאקציה. ו-MG, תודה. זהו. אז עכשיו אנחנו צריכים לכתוב את המשוואות. אז סיגמה FX, שימו לב, סיגמה FX שווה, מה יש לי איזה כוח בכיוון X? רק BX. BX, אז מה זה צריך להיות שווה? למסה כפול התאוצה בכיוון X. אז זה M מינוס M אומגה 1 בריבוע L. סגרנו עניין. סיגמה FY שווה, מה יש לנו בכיוון Y? יש לנו את BY מינוס MG. שווה לתאוצה בכיוון Y 0, מה שנותן לי כמובן ש-BY צריך להיות שווה ל-MG. כן, הריאקציה האנכית פה שווה ל-MG. הלאה, סיגמה כוחות בכיוון Z. שווה, מה יש לנו בכיוון Z? רק את BZ, נכון? שווה למינוס אומגה 1 נקודה L. לא, כן, וזהו. הלאה, גמרנו עם הכוחות. כפול M, נכון. בואו נכתוב פה את המומנטים. אז אני ממשיך את המומנטים כאן. אז אני כותב ככה, סיגמה MX שווה, מה יש לי, איזה מומנט יש לי בכיוון X? רק את המומנט הזה, נכון? הכוחות לא מפעילים מומנט עם ציר X, אז אני כותב, כן, MX, והוא צריך להיות שווה למה? ל-HX נקודה. HX נקודה זה חצי M. 4 ריבוע, אומגה 2, 1 נקודה, X טאג, Y טאג, Z טאג. הלאה, סיגמה M, Y שווה. איזה מומנטים יש לו סביב ציר Y? רק M, Y. שווה H, Y נקודה, זה הדבר הזה. רבע, M, 4 ריבוע, פלוס M, L בריבוע, אומגה 1 נקודה. סיגמה MZ שווה ל-MZ, אבל תזכרו, יש לנו כאן מינוס MGL, נכון? מינוס MGL שווה למינוס, נכון? חצי M, 4 ריבוע, אומגה 1, אומגה 2, 1. זהו, התרגיל נפתר. זה הפתרון של התרגיל. אוקיי? אז עכשיו אני רוצה להסב את תשומת לבכם לכמה נקודות נוספות. ראשית כל, בואו נמחוק את הכל. נמחק את הכל כאן.
שאלה. בואו נסתכל קודם כל על MX. MX הזה, איזה מין מומנט זה שפועל לי סביב ציר X? מי מפעיל את המומנט הזה? זאת אומרת, באופן מעשי, אם אני חוזר לציור הזה דווקא, לא לציור ההוא, לציור הזה, מי מפעיל את המומנט הזה? זה המומנט שמפעיל המנוע, נכון? תזכרו שהמוט חסר מסה, זאת אומרת, וכאילו המנוע הוא גם כן חסר מסה, נכון? המנוע גם מתחסר כמשהו חסר מסה. זאת אומרת, שאם אני לוקח עכשיו את המוט, זה המוט, וכאן פועל עליו MX בכיוון הזה, אז סך הכל, כדי שסכום מומנטים יהיה שווה לאפס, המנוע צריך להפעיל עליו, כלומר, הדבר הזה זה בעצם שקול למומנט פיתול, נכון? זה מומנט פיתול, מומנט כזה, נכון? מומנט כזה זה מומנט פיתול על המוט. מכיוון שהמוט חסר מסה, אין לו מומנט אינרציה, סכום מומנטים עליו צריך להיות שווה לאפס. כלומר, המנוע צריך להפעיל עליו מומנט בכיוון הפוך. בואו נסתכל על המנוע כחלק מהדיסקה, אחרת סתם אני מוסיף עוד משהו שהוא חסר מסה, או אם אתם רוצים, תגידו שהמנוע הוא חסר מסה ונמצא כאן. אז זה בעצם המומנט שהדיסקה מפעילה על הקצה הזה של המוט. ואז, אם זאת הדיסקה, אז הקצה של המוט צריך להפעיל עליה מומנט MX בכיוון ההפוך. וזה המומנט שגורם למה? לא סתם לסיבוב, לעובדה שהמהירות הזוויתית של הדיסקה סביב הציר שלה גדל. כלומר, בשביל המומנט הזה הוא זה שגורם לכך שהדיסקה מאיצה סביב הציר הזה. אם הדיסקה הייתה מסתובבת במהירות זוויתית קבועה יחסית לציר, אם אומגה 2 1 נקודה x תג y תג z תג היה שווה ל-0, אז המומנט הזה היה שווה ל-0. אז עוד פעם, mx זה המומנט שמפעיל בעצם המנוע. אם המנוע יהיה חזק, אז הוא יפעיל פה כאילו צמד מומנטים, הפוך ומנוגד יותר גדול, זה יאיץ יותר מהר, וכתוצאה מכך זה יצטרך בשביל להחזיק את זה בשיווי משקל, צריך להפעיל ריאקציה יותר חזקה. איך זה יכול להיות, שהמנוע לא מפעיל תאוצה? איך המנוע? חיבו אותו. לא, שהוא לא יגרום לתאוצה, איך זה יראה? אני אומר, חיבו את המנוע, אז הוא לא גורם לתאוצה. הוא לא מסתובב, הוא לא מסתובב בחופשי, אין מנוע. במהירות, באומגה 2 1 נקודה שווה ל-0, לא אומגה 2 1 שווה ל-0. בסדר, אם יש חיכוך, בסדר, אני לא מכניס את זה עכשיו, מה אתם עושים לצחוק? טוב, אז הדבר הזה עם אומגה 2, עם אומגה 2 1 נקודה, x תג y תג z תג שווה ל-0, mx שווה ל-0. זאת נקודה ראשונה. נקודה שנייה, עם אומגה 1 נקודה שווה ל-0. בואו נראה מה עושה לי אומגה 1 נקודה. אומגה 1 נקודה אומר בעצם שיש לי תאוצה זוויתית של הרייש הזה, נכון? סביב צירו. אז מה קורה? התאוצה הזוויתית של הרייש סביב צירו גורמת לכך שצריך להפעיל מומנט בשביל להאיץ את המסה הזאת, לסובב את המסה, וזה מה שקיבלנו כאן, האיבר הזה. זאת אומרת, אתם רואים שאם אומגה 2.1.x tag, y tag, z tag שווה ל-0, ואומגה 1 נקודה שווה ל-0, אזי mx שווה ל-0, ומה גם? my, נכון? my שווה ל-0. עוד פעם, זה מה שגורם, זה גורם לכך זה נובע מהעובדה שהדיסקה יש לה תאוצה זוויתית סביב ציר y. אבל עדיין תשימו לב שסיגמה mz לא שווה ל-0. mz עדיין mz שונה מ-0. עכשיו תשימו לב, נראה לי ש-mz נובע מהמשקל. האם יכול להיות מצב ש-mz יהיה שווה ל-0 גם כן? אז בואו נראה, אם, אבל, והנה אבל הגדול, אם, מה קורה? אם הדבר הזה, איך זה פה צריך להיות עכשיו? אני צריך לעשות את זה פחות זה, נכון? אם mgl שווה לחצי m 4 ריבוע אומגה 1, אומגה 2 1,
אזי גם MZ יהיה שווה ל-0. אז תזכרו, עכשיו זה משתובב בקצב קבוע. האומגה 1 קבוע, האומגה 2-1 גם כן קבוע בגודלו. ואם התנאי הזה מתקיים, אז בעצם MZ שווה ל-0. מה זה אומר MZ שווה ל-0? זאת אומרת שעקרונית יכול היה להיות לי מצב כזה. תסתכלו על הציור עכשיו. זה מבטיח ש-MZ יהיה שווה ל-0, נכון? זאת אומרת, הדבר הזה יכול לנוע בצורה כזאת, שזה מסתובב ככה, וזה מסתובב ככה, ואפילו שיש פה פרק, מה לא יקרה? הרייש הזאת לא תיפול למטה, הזרוע האופקית לא תיפול למטה. הנה, יצא לנו. MZ שווה ל-0, התנועה הזאת אפשרית. זאת אומרת, אם התנאי הזה מתקיים, התנועה הזאת אפשרית ב-MZ שווה ל-0. כל המומנטים שווים ל-0. זאת אומרת, עקרונית, היה יכול להיות פה אפילו פרק כדורי, אבל אני רוצה להדגיש דווקא את הקטע של ה-MZ. כלומר, אם יהיה לנו דבר כזה, אז התנאי הזה יתקיים, והתנועה הזאת תהיה אפשרית, הזרוע לא תרד למטה ולא תעלה למעלה. אלא היא תנוע בצורה כזאת, זאת תנועה אפשרית. איך קוראים לתנועה כזאת? תנועה של גירוסקופ, תנועה של ג'יירו, והתנאי הזה צריך להתקיים בשביל שהתנועה תהיה אפשרית, וזה מה שאיר לנו. בסדר? אז זהו. זה אתם רוצים קצת הסבר של השכונה? איך זה קורה? אבל זה הסבר באמת של השכונה, בסדר? אז נגיד, באתם לשכונה, ובואו נסתכל על זה מהצד. בואו נסתכל על זה מהצד. יש לי זה מסתובב ככה, נכון? וזה מסתובב ככה. אז כן, נגיד אנחנו עכשיו בשכונה ואומרים ככה, תראו מה אתם מסבירים בשכונה. אומרים ככה, תראו, נניח שזה לא היה מסתובב. בסדר? זה רק בשכונה תספרו את זה. נניח שזה לא היה מסתובב, רק זה מסתובב. אז כאן, על הנקודות האלה, סליחה, התבלבלתי. נגיד שזה לא היה מסתובב, רק זה היה מסתובב. בסדר? נגיד שזה לא מסתובב, רק זה מסתובב. אם זה מסתובב, אז על הנקודות האלה פועל מה? כוח צנטריפוגלי, אמרתי לכם, זה רק בשכונה הולך. פועל כוח צנטריפוגלי. באיזה כיוון פועל הכוח צנטריפוגלי? החוצה. אז זה מסתובב, כאן פועל כוח צנטריפוגלי החוצה. מכיוון שלשתי אלה יש אותה מהירות, זה לא מסתובב עכשיו, רק זה מסתובב, אז הכוח צנטריפוגלי פה והכוח צנטריפוגלי פה, מה אפשר להגיד עליהם? שווים. אז זה לא עוזר לי, ה-MG שפועל לי כאן, מפיל את זה למטה. עד כאן בסדר? אבל, אם עכשיו אני מתחיל לסובב את זה, מי עכשיו מסתובב יותר מהר? זאת או זאת? בואו, תסתכלו. זאת נכנסה פנימה. נכון? כתוצאה מהסיבוב הזה, זאת נכנסה פנימה. עכשיו התחלתי לסובב גם את זאת, אז הסיבוב הזה נותן לזאת מהירות החוצה. אז זה עכשיו יהיה לו מהירות יותר קטנה, זה יהיה לו עכשיו מהירות יותר קטנה, החוצה, וזה יהיה לו מהירות יותר גדולה, פנימה. אז למי הכוח צנטריפוגלי יותר גדול? על התחתון. תחשוב על זה, נו, זה נכנס פנימה, כתוצאה גם מהמהירות הסיבוב הזאת וגם מהסיבוב הזה. המהירות שלו מתווספת פנימה.
זאת עכשיו יש מהירות פנימה יותר גדולה מהנקודה הזאת. אז הכוח הצנטריפוגלי פה יותר גדול מהכוח הצנטריפוגלי פה. מה זה גורם? זה גורם למומנט שמעלה את זה למעלה. בסדר? אז זה בשביל השכונה. טוב, נעשה הפסקה. נשאלתי בהפסקה לגבי התרגיל הזה. אני מקווה שברור שכדי שיהיה אומגה 1 נקודה, כדי שיהיה אומגה 1 נקודה, כאן צריך להיות מנוע שגורם לאומגה 1 נקודה הזאת. בסדר? המנוע הזה צריך להפעיל מומנט סביב ציר Y על הזרוע הזאת, נכון? והזרוע הזאת צריכה להפעיל את אותו מומנט על הזרוע הזאת. זאת אומרת, ה-MY הזה, למה שחישבנו, ה-MY, איפה זה? הנה, MY הזה שחישבנו, זה בעצם המומנט של אותו מנוע שנמצא בבסיס וגורם לתאוצה הזוויתית אומגה 1 נקודה. בסדר? עוד פעם, זה בהנחה שהרייש הזה הוא חסר מסה. אחרת צריך להכניס את המסה של הרייש, שגם כן מקבל את תאוצה וכן הלאה. אבל אם לא, זה בדיוק המומנט של המנוע שצריך לגרום לתאוצה אומגה 1 נקודה. עוד שאלות? טוב, נעשה עוד תרגיל עכשיו. עוד דוגמה שבה דברים אחרים יותר מסובכים. כן, האמת שאני צריך בשיעור הבא להביא לכם, אני צריך להביא לכם סביבון וג'ירוסקופ. הג'ירוסקופ שלי לא כך עובד, יש לי איזה ג'ירוסקופ עשה לי סטודנט שנה שעברה. נראה, עד כמה תתרשמו ממנו. כן, ג'ירוסקופ כזה שטותי, כבר אני אספר לכם איך עושים את זה, איך בונים דבר כזה, איך בונים דבר כזה, אני אספר לכם. מה שעושים, לוקחים פשוט דבר כזה עם מיסב. תיקחו למשל גלגל של אופניים, הוא צריך להיות עם מומנט אינרציה מספיק גדול. מסה רצוי שלא תהיה כל כך גדולה. ומישהו מחזיק את זה ומסובב את זה. עכשיו מה עושים? תולים אותו עם איזה שרשרת לתקרה. אז מישהו מחזיק את זה ומסובב את זה, ומישהו אחר מסובב את זה. הבנתם מה אני מתכוון? ואז, אחרי שהוא הגיע למהירות מספיק גבוהה, משחררים את זה, והדבר הזה, ברגע שהוא מסתובב מספיק מהר, במקום ליפול למטה, הוא מתחיל להסתובב ככה. בסדר? ולאט לאט מהחיכוך המהירות יורדת, ואז הוא מתחיל לטפול. הוא עושה את זה לבד. מה מקנה לו? העובדה שהוא טיפ-טיפה יורד, המומנט של הזה, לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. בסדר? חשב את הדינמיקה שזה, זה מסובך. זה בדיוק מה שאמרתי לכם, הרבה יותר קל לחשב את מה שעשינו עכשיו, מה שלחשב את הדינמיקה. זאת אומרת, ברגע ששחררת, איך התנהג הדינמיקה, איך כל זה יעבוד. טוב, אז התרגיל הבא, עוסק בחוסר איזון דינמי. ונדגים בו כמה עקרונות. אז הנה התרגיל.
אז מה יש לנו כאן? לא יודע אם זה נראה לכם, זאת דיסקה שמחוברת לציר ומסתובבת יחד עם הציר. כלומר, הדיסקה הזאת מרותכת לציר. הציר סובב, כמו שאתם רואים, סביב ה... כן? בין שני המיסבים האלה, A ו-B זה שני מיסבים. והכל היה טוב בחיים, אלא מה? יתרה מזלה של הדיסקה הזאת, ופיקששו בחיבור שלה. במקום שהיא תהיה, הציר שלה יהיה ניצב, סליחה, במקום שהציר שלה יהיה מקביל לציר הסיבוב, אז חיברו אותה כך שהיא בזווית, הציר של הדיסקה, הציר הגיאומטרי של הדיסקה, הציר שניצב למישור הדיסקה, הוא בזווית אלפא מציר הסיבוב. ואנחנו מתבקשים למצוא את הריאקציות במסבים. אז נתון, אומגה 0 קבועה, אתם רואים, אין לנו שום בעיה פה. המהירות הזוויתית היא קבועה. אין כאן שום התחכמות עם העניין הזה, רק חוץ מהדפקט ביצור פה, דרוש לחשב את הריאקציות במיסבים, בהנחה שהמיסב, עכשיו אני לא זוכר אם זה A או B, טוב, אני רואה לא רשום לי פה, המיסב B, המיסב B אינו נושא עומס צירי, אחרת הבעיה לא הייתה מסוימת מבחינה סטטית. עד כאן בסדר? מה? מה הכוונה בנושא? זאת אומרת שהוא לא מפעיל כוח בכיוון הציר. הוא לא יכול להפעיל כוח בכיוון הציר. כמו שאתם יודעים, אחרת זה לא היה מסוים סטטי והיה יכול להיות פשטות טרמית, קוראים למאמצים במות וכל מיני כאלה. שהיה צריך ללמד אתכם בסטטיקה, אני מקווה. זהו. אז עקרונית זה נראה די פשוט. וזה גם לא כך מסובך, אחרי שמתרגלים. אז בואו נגדיר את הצירים האלה. בואו נקרא לזה טוב, בואו נקרא לזה X tag, לזה נקרא Y tag, ולזה נקרא Z tag. Z יוצא לכם בדיוק. אז כלומר, אומגה שווה למה? אומגה שווה לאומגה 0 בכיוון מה? I tag, נכון? טוב, מה הבעיה במערכת הזאת? בסדר, אבל מבחינת ה... הבעיה במערכת הזאת שהיא לא מערכת צירים ראשית, נכון? אין לי פה מישורי סימטריה, נכון? הבעיה במערכת צירים הזאת, שזאת לא מערכת צירים ראשית, אני לא יכול להשתמש בשיקולי הסימטריה. יש לי מישור סימטריה אחד, איזה מישור סימטריה? XY הוא מישור סימטריה, אבל אין לי XZ הוא לא מישור סימטריה, נכון? XZ הוא לא מישור סימטריה. מתי הוא היה מישור סימטריה? אם הדיסקה הייתה מחוברת כמו שצריך, נכון? אז מכיוון שהוא לא מישור סימטריה, אז אנחנו בבעיה שזה לא מערכת צירים ראשית. אז בסדר, אז X tag, Y tag, Z tag אינה מערכת ראשית. אז איזה מערכת היא כן מערכת ראשית? אם אני אקח את המערכת הזאת, נכון? אני אקרא לה הזאת נגיד X, וזה אני אקרא Y, וZ יהיה אותו דבר כמו Z-Tag,
זאת כן תהיה מערכת ראשית. אז X, Y, Z, מערכת ראשית. אז מה I במערכת הראשית? אתם זוכרים? זה בדיוק מה שעשינו לפני כמה דקות, נכון? ה-I במערכת הראשית אז אמרנו, סביב ציר X זה חצי M, 4 ריבוע, 0, 0, 0, רבע M, 4 ריבוע, 0, 0, 0, רבע M, 4 ריבוע. אז בואו נמצא את H. בואו נמצא את H, בסדר? אז בשביל למצוא את H, אני צריך לכתוב את אומגה, הדרך הפשוטה זה לכתוב את אומגה במערכת הראשית. שני מערכות שצמודות לגוף, אבל במערכת הראשית. אז אמרנו, הוקטור אומגה הוא בכיוון I-tag. תשימו לב ש-I-tag שווה, חכה, בואו נצייר את I-tag. זה I-tag, נכון? אז I-tag שווה לקוסינוס תטא בכיוון A. מה? תגידו. אלפא, נכון. לא, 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 מה שאמר, למה? מה אלפא רע, מה אמר? קוסינוס אלפא איי מינוס סינוס תטא, נכון? מינוס סינוס אלפא. חכו, נתרגל בסוף. סינוס אלפא ג'יי, נכון? זה. אוקיי, כולם רואים? זה אחד, זה רכיב אחד, זה הרכיב השני, בכיוון מינוס וואי. הולך? טוב. אז אני יכול לכתוב שאומגה שווה ל... אומגה 0 קוסינוס אלפא I מינוס אומגה 0 סינוס אלפא J. ואז אני יכול לחשב את H, HX, HY, HZ שווה ל-I. נעשה את זה ככה, תראו, אני אומר לכם שיטה להקל על החיים. תכתבו פה חצי 0, 0, 0, רבע, 0, 0, 0, רבע, ופה תכתבו קוסינוס אלפא, ופה תכתבו מינוס. לא, שכנעתי פה כבר את החבר'ה, מספיק חבר'ה שכנעתי, עכשיו אתה צריך שתכנע מהרוב. זה פה דמוקרטיה. 0, וכל זה כפול מה? אומגה 0, M, R בריבוע. אז אני מקבל שיש לי ככה, H שווה, אני אכתוב ישר את הוקטור, אומגה 0, M, R בריבוע, כפול, בכיוון X יש לי חצי קוסינוס אלפא, נכון? וזהו, I. בכיוון Y יש לי מינוס רבע סינוס אלפא, זה בכיוון Y, ובכיוון Z, N, 0. אז זה H. אז עכשיו, המצב שלנו על הכיפק, אנחנו צריכים עכשיו לכתוב את H נקודה. להזכיר לכם ש-H נקודה
שווה ל-I פועל על אומגה נקודה פלוס אומגה קרוס H. מה הדבר הזה? 0, כי אמרנו שאומגה קבוע. אז נשאר לי פשוט לעשות את אומגה קרוס H. אומגה זה... בואו נכתוב את זה. אז H נקודה שווה ל-I J K אומגה. איפה אומגה, אומגה, אומגה? אז בואו נכתוב פה רק את הקוסינוס, ופה נכתוב מינוס סינוס אלפא, פה יש לנו אפס, פה נזכור שיש לנו את אומגה אפס, פעם אחת, וכאן יש לנו את חצי קוסינוס אלפא, מינוס רבע סינוס אלפא, אפס, ופה צריך להכפיל אומגה אפס שבריבוע, M, R בריבוע. הולך? אז עכשיו ככה, אז H נקודה שווה יש לי רק בכיוון Z כמו שאתם רואים, אז יש לי ככה מינוס רבע פלוס חצי, נכון? מינוס רבע פלוס חצי זה פלוס רבע, אז זה רבע M אומגה אפס בריבוע R בריבוע. מה אמרנו? סינוס אלפא קוסינוס אלפא, נכון? וזה כל בכיוון K. נגיד מקסימום טעיתי, קשה לי להאמין. עזרתם לי, עזרתם לי גם בזה. H נקודה. לא, לא שאני לא טועה, חס וחלילה. אז יש לנו, לא, פשוט שאני זוכר את התשובה. אז H נקודה. תכף תראו איך זוכרים את זה. אז H נקודה, אז עכשיו אנחנו יכולים, ומה AC, תוצאת מרכז המסה? 0 חזק, נכון? 0 לגמרי, לא זז. אז אנחנו עכשיו גמרנו את השלב של הדינמיקה. מה נשאר לנו עכשיו לעשות? סטטיקה. אז למעשה... אז אפשר לצייר אפילו את דיאגרמת גוף חופשי כאן. בואו נעשה את זה. ואני מאוד מייעץ לעשות דיאגרמת גוף חופשי. לא לוותר על השלב הזה. אז ככה, קודם כל אלה מיסבים, אני רוצה להדגיש שאנחנו מתייחסים למיסבים כמיסבים שלא מפעילים מומנטים. גם בסטטיקה אני חושב, עשו לכם את זה ככה. אנחנו מניחים שמסבים לא מפעילים מומנטים. זאת אומרת, מפעילים רק כוחות, אז איזה כוחות יש לנו? יש לנו כאן את הכוח AX. יש לנו כאן את הכוח AX tag, בסדר, נקרא לו AX tag, אין בעיה. יש לנו את הכוח AY tag. שימו לב למזל הבא. זאת אומרת, ה-K ו-K tag זה אותו דבר, אז את הריאקציות דווקא נוח לי לכתוב במערכת X tag, Y tag, Z tag. נכון? למה? כי אני יודע למשל שזה לא מפעיל כוח בכיוון X, נכון? בכיוון X tag הוא לא מפעיל כוח, הוא כן מפעיל כוח בכיוון X, נכון? יש לו רכיב וכן הלאה, זה הייתי מסתבך. אז לכן... העובדה שאני מצאתי את המומנט ויצא רק בכיוון Z, אבל זה אומר שיש לי בעצם אותו מומנט בכיוון Z tag, ואז את הריאקציות וכל העניינים האחרים דווקא משתלם לי לעשות במערכת X, Y, X tag, Y tag, Z tag, וזהו. עקרונית, אחרת הייתם צריכים להעביר מערכת צירים, או את הריאקציות, או את ה-H, נקודה. אז כאן יש לי גם AZ tag, וכאן יש לי, ה-BX tag שווה ל-0 בגלל שהוא לא נושא עומס צירי, יש לי BY tag
ויש לי B Z tag, ויש לי כאן, נגיד, גם את M G. וזה הדיאגרמת גוף חופשי. אז יפה, אפשר לכתוב את המשוואות. אז סיגמה FX שווה כמובן ל-0, נכון? כי אין לי תאוצה. כן, מה נתון שם, או אלה או אלה חלקי 2? בואו נגיד שהאורך שלו הוא L. אז זה L חלקי 2, וזה L חלקי 2. אז מה זה שווה? זה שווה ל-X tag. זהו, סגרנו, X tag שווה ל-0. הלאה, סיגמה FY, סליחה, סיגמה F, בואו נכתוב את זה מסודר. אז זה צריך להיות סיגמה FX tag. סיגמה FY tag שווה ל-0, שווה ל-AY tag. פלוס B Y tag מינוס M G. שזה כמו בסטטיקה, נכון? כל המשוואות האלה כמו בסטטיקה. סיגמה F Z tag שווה ל-0 שווה ל-A Z tag פלוס B Z tag. מה משתנה? משתנה במומנטים. אז עוד פעם, סיגמה M X tag שווה ל-0, נכון? כי H HX tag נקודה, כן? HX tag נקודה. ולמה זה ש... וזהו, נכון? קיבלתי 0 שווה ל-0. אף אחד לא מפעיל מומנט, וגם זה שווה ל-0. מתי היה לי פה מומנט סביב ציר X? באיזה מקרה של תנועה? מתי היה לי מומנט סביב ציר X tag? אני אגיד לכם שהמהירות לא הייתה קבועה, נכון? שהדיסקה הייתה... מיצה. מי היה צריך להפעיל את המומנט הזה? מנוע, בדיוק. היה פה צריך להיות מנוע, בקצה השני. היה צריך להיות מנוע שמפעיל מומנט פיתול על הציר הזה, ואז הדיסקה הייתה גם מיצה סביב המיסבים שלה. בסדר? אז זה פשוט, הלאה. סיגמה M Y tag שווה ל-0, שווה... כן, איפה זה ציר Y? ציר Y tag זה הציר הזה, נכון? אז מי מפעיל מומנט סביב הציר הזה? יש לי AZ tag כפול L חלקי 2. רואים את זה? אז זה AZ tag כפול L חלקי 2 מינוס BZ tag כפול L חלקי 2. ב-X הם עברו דרך ציר X. אף אחד לא נתן לי מומנט סביב ציר X. כל הכוחות עוברים דרך ציר X, חותכים את ציר X, טאג. נכון? סטטיקה, אמרתי לכם, סטטיקה, סטטיקה. סטטיקה זה קל, אבל צריך לדעת. מה שאומר ש-AZ טאג כמובן שווה ל-BZ טאג, ומכאן גם הסכום שם שווה ל-0, זה שווה ל-0. כלומר, אין לי בכלל ריאקציות בכיוון ציר Z. ואחרון חביב, סיגמה MZ טאג שווה. אז קודם כל בואו נתחיל בסטטיקה. הסטטיקה M סביב ציר Z tag. מה יש לנו כאן? יש לי AY tag כפול L חלקי 2, נכון? AY tag במינוס, נכון. אז בואו נכתוב BY tag קודם. אז BY tag כפול L חלקי 2 מינוס AY tag כפול L חלקי 2. ומה זה צריך להיות שווה? צריך להיות שווה לדבר הזה. שווה ל, נכתוב את זה כאן, רבע M, אומגה 0 בריבוע, 4 בריבוע, סינוס אלפא, קוסינוס אלפא. האם יש שאלות? מקווה שאתם שמים לב לצורה הפורמלית לגמרי שאני פותר את זה, כן? צד אחד סטטיקה, צד שני הדינמיקה. כן, שאלות, עניינים. יפה. עכשיו אפשר לפתור את זה. אפשר לפתור את זה, ואני אגיד לכם מה מקבלים.
מקבלים ש... תכלס, הנעלמים שלנו נשארו לנו מה? רק ה... איפה זה? רק ה-B'ים, נכון? ה-A-Y tag ו-B-Y tag. אז מקבלים את הדבר הבא. ש-B-Y tag שווה ל-M-G חלקי 2 פלוס 1 חלקי 4L M4 ריבוע סינוס אלפא קוסינוס אלפא ו-A-Y tag שווה ל-MG חלקי 2 מינוס 1 חלקי 4L M4 ריבוע סינוס אלפא קוסינוס אלפא. נכון, אבל אם לא, הייתי צריך פשוט להעביר רכיבים. הייתי עושה סינוסים, קוסינוסים וכאלה. בסדר? אמרתי, זה מזל. אז עכשיו, בואו נראה את המשמעות שמה שקיבלנו. קודם כל, מאינטואיציה, אני פונה לאינטואיציה שלכם הנאיבית, אם זה היה ישר, ברור שזה היה מסתובב במהירות קבועה, מה היו הריאקציות? היו חצי מהמשקל, נכון? כמו שקיבלתי, נכון? אם אלפא שווה לאפס, גם רואים את זה מהתשובה, נכון? אם אלפא שווה לאפס, סינוס אלפא שווה לאפס, זה נופל, יש לי חצי מהמשקל פה וחצי מהמשקל פה, וסגרנו עניין. נכון? עכשיו, מה קרה? מה שקרה זה שיש לי ריאקציות בכיוון ציר Y. שימו לב שציר Y זה... טוב, תכף נראה מה זה הציר Y. אולי אני אסביר לכם עכשיו דיבור קצת של השכונה, בסדר? איך אתם מסבירים בשכונה? לא, עוד דבר אחד אני אגיד. אתם רואים שהריאקציות האלה שקיבלנו חוץ מה MG חלקי 2, חצי מהמשקל וחצי, הוא פה חסר לי, הכי חשוב חסר לי. מה חסר לי כאן? אומגה 0 בריבוע אפילו, נכון? אז כאן אני לא יודע למה לא התקתי אותו, אתם רואים להעתיק יותר קשה מה שכבר לחשב לבד, אומגה 0 בריבוע, אומגה 0 בריבוע. בסדר? אז ככה, אם אומגה 0, כלומר אם הציר הזה לא מסתובב, ברור שזה חצי מהמשקל וחצי מהמשקל. אם זה היה מותקן ישר, אלפא היה שווה ל-0, גם חצי וחצי. עכשיו חצי מהמשקל וחצי מהמשקל. 90 מעלות בסדר, 90 מעלות, זה גם כן, יש לא פעם, זה חוזר למערכת סימטרית. מה קורה פה? העובדה הזאת נובעת מהעובדה שהוא לא מסתובב סביב ציר ראשי. אם זה היה 90 מעלות, זה עוד פעם היה מסתובב סביב ציר ראשי. נכון? היה מסתובב סביב קוטר. היה מסתובב סביב קוטר, זה ציר ראשי. אז ככה, אז זה נקודה ראשונה. תראו, לאיברים האלה קוראים ריאקציה דינמית. למה היא ריאקציה דינמית? כי היא תלויה באומגה. כי היא תלויה באומגה. הוא לא קיים אם אומגה שווה ל-0. אז אלה נקראים הריאקציות הדינמיות. ואז איך נקראו הריאקציות האלה? זה ריאקציות סטטיות. זה הריאקציות שנובעות ממה? מהכוחות החיצוניים, נכון? נובעים מהכוחות החיצוניים, תכלס פה זה כוח הכובד. וקיימים גם אם אומגה שווה ל-0. הריאקציה הסטטית זה הריאקציה כאשר אומגה שווה ל-0. מה זה הריאקציה הדינמית? הריאקציה הדינמית זה מה שנובע מאומגה ולא נובע מהכוחות החיצוניים. אז זה נובע מכוחות חיצוניים, לדוגמה כובד, ולא תלוי באומגה. ואילו אלה, עבור כוחות חיצוניים שמתאפסים, ותלוי באומגה. זאת אומרת, אם אני שואל אתכם, מה זה הריאקציות הדינמיות? זה שני האיברים האלה בכיוון זה. בדרך כלל מה שמעניין אותנו זה ריאקציות הדינמיות, נכון? כי נגד הכוח הכובד אין לנו הרבה מה לעשות.
יפה. אז הבינו את העניין הזה. אז עכשיו נשאלת השאלה, למה יש לנו ריאקציות דינמיות? למה יש לנו ריאקציות דינמיות? אז הסיפור הוא פשוט. עוד פעם אני צריך להיעזר במי? ידידנו, הכוח הצנטריפוגלי. איך זה נקרא? משענת קנה רצוץ של הכוח הצנטריפוגלי. מה שקורה זה דבר מאוד מאוד פשוט. שזה מסתובב, נגיד פה יש לנו אלמנט מסה. לאיזה כיוון הכוח הצנטריפוגלי? למעלה. ואם כאן יש לי אלמנט מסה שממולו, אז הכוח הצנטריפוגלי פועל לכאן, נכון? הם שווים בגודלם. אם הדיסקה הייתה ניצבת, כלומר ציר הדיסקה היה מקביל למוט, מה היה קורה? הם היה לאותו קו פעולה, נכון? אבל עכשיו, בגלל שהדיסקה היא בזווית, אז הם יוצרים מומנט. הם יוצרים מומנט. מומנט הזה, מומנט הוא תמיד בכיוון הזה, המומנט הזה בעצם מסתובב ביחד עם הדיסקה, מסתובב ביחד עם הדיסקה ועם הציר, הוא מנסה לכופף את זה, הוא עושה דבר כזה, כן? כמו שאני ציירתי למעשה, ולכן הריאקציות, ה-BY וה-AY, צריכים ליצור לי את המומנט הפוך, נכון? זאת אומרת, AY אולי יצא לי באמת שלילי, אתם רואים באמת בפוק שיצא שלילי, הרכיב הדינמי של AY. כן, AY צריך ליצור את המומנט ההפוך, כדי להחזיק את זה לנוע כפי שהוא. זה רוצה להתיישר, זה רוצה להסתובב סביב, רוצה במרכאות, רוצה להסתובב סביב, אמרנו, סביב צירים ראשיים. ואלה, ה-AY וה-BY, הם צריכים לאלץ אותו לנוע דרך סביב הציר שאנחנו רצינו שהוא יסתובב מלכתחילה. אז זהו. זה מה שקורה, וזה הנושא של חוסר איזון דינמי. הדבר הזה קוראים חוסר איזון דינמי. חוסר איזון דינמי. בסדר? ונגיד שיש לכם גלגל כזה באוטו, מה עושים? הם שמים משקולות או כל מיני כדי ליצור, כדי לבטל את החוסר איזון הזה. תכף פעפת על זה עוד קצת. אוקיי, שאלות? בסדר? אז למרות שהדבר הזה נראה בהתחלה די תמים, אתם רואים שהוא יוצר בעיות, זה מסוג הבעיות שמאוד מאוד חמורות במפעלים וכן הלאה. כן, הוא מאחוריך ישאל קודם. תסביר לי למה הכוונה. לא, אני עושה mx לא של a ולא של b, אני עושה mx לפי הנקודה הזאת שזאת a, והיא גם מרכז המסה, כי יחסית אליה כתבתי את המשוואה הזאת. תזכור, אין לי יותר מאשר שש משוואות עבור גוף קשיח. שלוש של כוחות ושלוש של מומנטים. זהו, אין יותר. אתה יכול לעשות סביב מיליון נקודות, זה לא ישנה, לא יוסיף לך אינפורמציה. יהיו משוואות שהן תלויות. אתה מבין מה אני מתכוון? תקבל משוואות שהן תלויות בששת המשוואות האלה, כן. למה? לא? זה מסתובב. נכון, זה המהירויות, אבל אז זה כיוון הכוח. אם כוח הצנטריפוגלי לא מדבר אליך, אז יש לך פה הכל מסודר פיקס. אין אורך. H נקודה זה של הגוף. אוקיי, אז יכלתי לעשות את המומנטים סביב A, כאילו את הסטטיקה שלי סביב A, למרות שאת H חישבתי לפי בשום פנים ואופן. משום שהמומנט שחישבת, סיגמה M שווה ל-H נקודה, אתה צריך יחסית לאותה נקודה. חייב שזה וזה יהיה יחסית לאותה נקודה. אחרת אתה לא יכול להזיז את הנקודה פה, ברור שאתה תשנה את התוצאה, נכון? וזה לא תשנה. אז בסדר? היכולת העקרונית לחשב את אבל היה לך בעיה לחשב את המומנט אינרציה. יחסית לנקודה הזאת, היה יותר מסובך לחשב. מה? המומנט אינרציה שם מתאפס ברגע שהוא פועל על אומגה נקודה. מה? אומגה נקודה תמיד שווה לאפס. כן,
השאלה מה H? ה-I יהיה מסובך. הבעיה עם ה-I, לא בעיה עם ה-H נקודה. עכשיו תראו, אני רוצה עכשיו להתאמץ ולעשות משהו שלא אמרתי, שלא הלכנו בדרך הזאת, כאילו להראות לכם את זה מנקודת מבט אחרת. אנחנו עכשיו רוצים לפתור את הבעיה הזאת ולהבין את הבעיה קצת אולי יותר לעומק של איזון דינמי, ולעשות את זה בדרך הבאה. נתחיל בכך. אמרנו שמישור XY הוא מישור סימטריה, נכון? X tag Y tag הוא מישור סימטריה, נכון? אז אם X tag הוא... אז רגע, בואו נמחוק את זה כדי שנהיה קצת, נחזור לעניינים. XY הוא מישור סימטריה. אז מה זה אומר לגבי מומנטי האינרציה? I, X tag, Y tag, זאת אומרת, X tag, Y tag, X tag, Y tag הוא מישור סימטריה, ולכן I, X tag, לא, זה עם הטאגים. I, X tag, Z tag שווה ל-I, Y tag, Z tag שווה ל-0. בסדר? בגלל מישור סימטריה. עכשיו אני רוצה לחשב את H במערכת ה-X tag, Y tag, על ידי זה שאני מוצא את הטנזור האינרציה במערכת X tag, Y tag. אוקיי? אז אני עכשיו רוצה, אז רק אולי שיהיה ברור, כן? IXY, IX tag, Y tag, כנראה שונה מ-0. מה שאני רוצה להראות שבעצם חוסר היציבות, חוסר האיזון הדינמי, נובע מהעובדה ש-IX tag Y tag שונה מ-0. חוסר האיזון הדינמי נובע מהעובדה שהאיבר הזה שונה מ-0. באופן כללי, גם אם אלה היו שונים מ-0, כמובן, זה היה עושה לי חוסר איזון דינמי. אז בקיצור, אני רוצה להראות שזה, ש-IX tag Y tag שונה מ-0, הוא בעצם האיבר שיצא לי שמה, שגרם לי לריאקציות הדינמיות האלה. בסדר? אז לצורך זה, בואו נחשב את IX tag, Y tag, IX tag, X tag, וכן הלאה. אני רוצה להזכיר לכם ש-H, H במקרה שלנו, H, X tag, H, Y tag, H, Z tag, שווה ל-I, X tag, X tag, I, X tag, Y tag, פה יש לי I, X, טוב, עוד פעם, לא משנה, X tag, Y tag, פה יש לי I, X tag, Z tag, ויש לי פה עוד דבר, וכל זה פועל לי על אומגה. איך עכשיו אומגה נראית? אומגה 0, 0, 0, נכון? כי אומגה היא רק בכיוון X tag. אז למה שווה H, H X tag? HX tag שווה ל-I, X tag, X tag כפול אומגה 0. H, Y tag שווה ל-I, X tag, Y tag כפול אומגה 0. ו-H, Z tag שווה ל-I, X tag, Z tag כפול אומגה 0 שווה ל-0. אז בואו בעצם לחשב רק את שני אלה. מספיק לחשב את שני אלה. בסדר? למעשה, מה שאני רוצה פה גם להראות לכם ש-IX tag Y tag הוא הסיבה לחוסר האיזון הדינמי. וחוץ מזה, אני רוצה להראות לכם איך מחשבים את מעברי הקואורדינטות. איך מחשבים את מעברי הקואורדינטות. כן. אתה יכול לפתור את התרגיל גם בלי להטיל את אומגה 0? אז זה מה שאני מסביר עכשיו. זה בדיוק מה שאני עושה.
זה מה שאני עושה, אני פותר עכשיו את התרגיל במערכת הזאת, אבל מה אני עושה עכשיו? במקום להטיל את אומגה 0 אל מערכת הצירים הראשית, אני בעצם מוצא את I במערכת ה-X tag, Y tag, Z tag. ברור? כן. אז עכשיו, מה אני מזכיר לכם? אני מזכיר לכם את הנוסחאות, תזכורת, ש-I XX שווה ל-I של I dot I I X Y שווה ל-I של I dot J וכו'. זוכרים את זה? אולי אתם לא זוכרים, אבל עכשיו שהזכרתי לכם, מקווה שאתם זוכרים שהיה דבר כזה. וזה נבע סתם מהגדרה של I. סתם נבע מהגדרה של I. אז עכשיו, מה הרעיון? מה הרעיון אם אני רוצה לחשב את I? שימו לב עכשיו. אני רוצה לחשב את I, X tag, X tag, I, X tag, Y tag. מה הרעיון? אז אני מציב פה tag, מציב פה tag, מציב פה tag, מציב פה tag. בסדר? אז עכשיו, כדי לעשות את זה, עכשיו מה הרעיון? הרעיון הוא שאומנם כתוב פה טאגים, אבל את כל החישובים אני אעשה במערכת שבה אני יודע את I, כלומר במערכת הראשית. זאת אומרת, אני צריך לכתוב ש-I טאג, למעשה כתבתי את זה מקודם, הנה, אני מעתיק את זה עוד פעם, זה קוסינוס אלפא I מינוס סינוס אלפא J, ו-J טאג שווה למה? בואו נראה, J tag זה סינוס אלפא I ועוד קוסינוס אלפא J, בסדר? סינוס אלפא I ועוד קוסינוס אלפא J. אל תסבך אותי. מה? את ה-I הזה יכול להיות כאילו I בכל מערכת. ה-I זה באותה מערכת שאני יודע לחשב, באותה מערכת שאני יודע. אני יודע מערכת X תגיים, Y תגיים, Z תגיים, את I, אז אני אשים פה את אלה, אני אביע על ידי X תגיים, Y תגיים ו-Z תגיים. באותה מערכת שאני יודע. זה תמיד נכון. אז זאת אומרת ככה, אז עכשיו למה שווה I של I תג? אני צריך לקחת את I. ה-I הוא מה שכתוב שם, חצי, אפס, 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 רבע, אפס, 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 רבע. כל זה כפול, אני אכתוב פה באיזשהו מקום M4 ריבוע, וזה כופל את I tag, נכון? מי זה I tag? זה קוסינוס אלפא מינוס סינוס אלפא אפס. אוקיי, אז מה זה יוצא? זה יוצא להיות I של I tag שווה, מה יש לי בכיוון X? יש לי חצי קוסינוס אלפא בכיוון I. אפס, אפס. טוב, לא חשוב. אני יודע שזה, אבל אני ככה, בסדר. אני יודע. וחסר לי את M4 ריבוע, נכון? בואו נכתוב את M4 ריבוע גם כן בהזדמנות חגיגית זאת. אז הנה M4 ריבוע. ויש לי מינוס M4 ריבוע לחלק ל-4 כפול סינוס אלפא, נכון? אני צודק. זה כפול זה, J, ו-0 בכיוון K. עכשיו, אני רוצה, אז מה זה IX tag, X tag? שווה. אני צריך לעשות I של זה, דוט, מה? זה. אוהו, אז זה יוצא קשה. אז מה זה עושה לי? זה קוסינוס בריבוע, ופה סינוס בריבוע ומינוס מסתדר, נכון? אז זה M.
טוב, אני אעשה את זה פעמיים. MR בריבוע חלקי 2. קוסינוס בריבוע אלפא. ועוד, נכון? ועוד. M, R בריבוע לחלק ל-2. סינוס בריבוע אלפא. לחלק ל-4. יפה. הלאה, I, X tag, Y tag. אוקיי, אני מקווה שזה ברור, שזה בדיוק I של I tag dot I tag. וזה I של I tag dot J tag שווה, נו, אתם רואים מה זה? זה לדעתי MR בריבוע, נחלק ל-4, סינוס אלפא, קוסינוס אלפא. חבל שמחקתי, פה היה כתוב. נכון? שם היה כתוב לי שהריאקציות הדינמיות, אני מזכיר לכם, הריאקציות הדינמיות, היה שם הדבר הזה, כפול אומגה 0 בריבוע, M4 בריבוע, לחלק ל-4, סינוס אלפא, קוסינוס אלפא, זה היו הריאקציות הדינמיות. פלוס או מינוס, לא חשוב, אבל זה היה הגודל שלהם. אז עכשיו הראינו שיש לנו את ה-I, X tag, Y tag הזה. עכשיו בואו נראה איך אני מחשב את H. איך אני מחשב את H? בואו ניקח מקרה כללי. נניח שיש לנו I שווה, נעשה את זה במקרה פרטי, I, X, X, טוב, נעשה טאגים כדי שיהיה בסדר, I, X tag, Y tag, 0, I, X tag, Y tag, I, Y tag, Y tag, בעצם, טוב, סתם אני מבזבז את הזמן, ופה I, Z tag, Z tag, אז אמרנו בעצם ש-H שווה למה? H שווה לזה, נכון? אז טוב, אני חוזר על עצמי קצת, סליחה. אז H, X tag, אמרנו שווה ל-I, X tag, X tag, אומגה, X tag, ו-H, Y tag, שווה ל-I, X tag, Y tag, אומגה, Y, אומגה, X tag. נכון? ו-H, Z tag, שווה ל... 0. בסדר? אז עכשיו אני צריך לתת משוואת אתנה. משוואת אתנה אומרת שסכום המומנטים שווה ל-H נקודה שווה ל-I פועל על אומגה נקודה. מה זה אומגה נקודה במקרה שלנו? 0. ועוד אומגה. אומגה זה אומגה X tag I tag, נכון? זה אומגה קרוס H. אז זה אומגה בכיוון I tag, אומגה X tag I tag, קרוס H. מה זה H? H זה הדבר הזה. I, X tag, X tag, אומגה X tag. זה לא טוב. טוב, זה אני מוחק כבר. טוב, פה. כל זה בכיוון I tag, ועוד HY tag, זה I, X tag, Y tag, כפול אומגה, X tag, בכיוון J tag. מסכימים? נכון? זה לא קשה, בסדר? אז עכשיו מה קורה? הסיגמה M הזה, ככה, I tag cross I tag, 0. I tag cross J tag, K tag, זהו זה. אז מה קיבלנו? קיבלנו I, X tag, Y tag, כפול אומגה X tag בריבוע, או אומגה 0 בריבוע, וכל זה בכיוון K tag. בסדר? אז, סכום המומנטים שונה מ-0,
בגלל הקיום של IXY. זה מה שרציתי לשכנע אתכם, נכון? את ה-IXY הזה במערכת הטאגית, חישבנו אותו, והנה הוא, בכבודו ובעצמו, מתנוסס לגאווה פה. בסדר? וזה בדיוק מה שאנחנו קיבלנו. אז זאת אומרת שמה שעושה המתקן פנצ'רים, כל מתקן פנצ'ר פה באר שבע מכיר את החומר הזה פיקס, הוא לוקח, הוא מודד מהמכונה שלו שמסתובבת, הם בעצם המכונה מודדת את כמה IXY שונה מ-0, כן? בהנחה שזה מאוזן סטטי, כן? בוא נחש, ואיך אני יודע שהוא מודד איזון סטטי, איזון דינמי? כי הוא מסובב את הגלגל בשביל, אני לא יודע, מה הייתם פעם אצל פנצ'ר מאחר? הוא מסובב את הגלגל מהר בשביל לדעת איפה לשים את המשקולות, ואז הוא מסובב את הגלגל, ונגיד יצא לו שאיזה IXY מסוים קיים, הוא כמובן צריך לשים שתי משקולות נגדיות כדי לא להזיז את מרכז המסה, אז הוא שם נגיד משקולת פה ומשקולת הפוכה פה, ועל ידי כך הוא מאפס את זה. פה, זה במקרה שיש רק מישור, שיש מישור סימטריה. לפעמים על הגלגל אין לך מישור סימטריה. זאת אומרת, נגיד שפה המישור X tag Y tag הוא לא מישור סימטריה, למה נדבק משהו או עשו חור בצד אחד של הדיסקה. אתם הבנתם מה אני מתכוון? אז זהו. איך אנחנו עם הזמן? בדיוק טוב. טוב.